ערב טוב לכל המאזינים שלנו בבית, ברחוב, באשר אתם. יום שלישי היום, פעמיים כי טוב, וכבכל יום שלישי אנחנו מחכים לרגע הזה של השעה 9, שבה נשמע את התסקית. לא חיכינו כל השבוע, כי מגיע לנו, הרווחנו את זה ביושר. בואו נתייחד כולנו לרגע של מתח, אימה מתוקה, נפתולי עלילה. תרשו לעצמכם לכבות הטלפונים ולהירגע, וישארו עמנו לשעה הבאה של רדיו פליי בעלילות פטריק קינג. מיד אחרי הג'ינגל הקצר אנחנו נתחיל. Radio play, radio play, radio play. 9:00 בוקר במשרדי ה-CIA. לשכה שלום. קולנל הרדי בישיבה, תתקשר יותר מאוחר. כן, אדוני הנשיא. מה? לא. לשכה שלום. בוקר טוב לך, מיס בראון. מה שלומך? רק רגע, מיס בראון. לשכה שלום. אני אמרתי לך עוד בישיבה. קולנל הרדי. כן, סלי. מיס בראון על הקו, מה למסור לה? סלי, תשלחי לה זר פרחים. כן, אדוני הנשיא. לא, אין לך מה לדאוג, אנחנו מטפלים בזה, כמובן. כן. סלי. כן, קולונל הרדי? תכיני לי קפה עם 4 סוכר חום. אני מכינה. כן. לשכה שלום. לוטנט ווקר, מה שלומך? כן. מה? כן, רק רגע. קולונל הרדי? זה לוטנט ווקר על הקו בעניין עירות השדר הסודי מהקרמלין, מה להגיד לו? איזה שדר סודי? סלי, אני עסוק עכשיו. כן, אדוני הנשיא. לא, אין לך מה לדאוג בעניין הרוסים, הכל בסדר. תגיד, איך היה משחק אתמול? איך הצלחת להכניס שם לחור בשתי חבטות, סלי. כן, קולונל הרדי? מה עם הקפה שלי? אני מכינה. אוי בבוי, הטלפון האדום. קולונל הרדי, הטלפון האדום! אדוני הנשיא, אנחנו בבעיה. בוקר טוב, ידיעה שנכנסה זה עתה. לפני מספר שעות נודע לכתבנו שמייקל סמסון, מדען החלל האמריקני בתוכנית החלל הסודית, נחטף בקרבת שדרת עצי הבוקיצה ליד ביתו. על פי עדויות עוברי אורח, 4 אנשים בחליפות שחורות התנפלו על המדען האמריקני והכניסו אותו לתוך מזוודה. המדען כפי הנראה הוברח לתא מטען של אוניית מסע באמריקה. משם הוכנס לרכבת נוסעים בספרד. משם הוא עמס למשאית ירקות בצרפת. ומשם הוא עבר הישר בהליקופטר לגרמניה. משם נלקח בעגלה וסוס בפולין. וככל הנראה נודע לנו שנגרר ברגל לברית
המועצות. האם אנחנו... כן, אכן ברגעים אלה מוסרים לי שאנו עוברים הישר למסיבת עיתונאים, שם יישא דברים ראש ה-CIA מר קולונל הרדי בנוגע לחטיפת מדען החלל. אלייך סנדרה. אנחנו ממתינים כעת לכניסתו של קולונל הרדי. יש כאן רשתות זרות מכל רחבי העולם. הנה הוא נכנס, הוא נראה מתוח, הוא עומד לפתוח בדברים. הנה הוא ממש כרגע מתחיל. אמריקה בידיים טובות. הביטחון הלאומי הוא מעל הכל. אנחנו נפעל ופועלים למציאת פתרון. עכשיו צר לי, אני חייב לסיים, יש לי עניינים יותר חשובים. שאלה אחת, קולונל הרדי, אם רק יורשה לי, שאלה אחת, פה נמצא. כאן סנדרה ג'ונס מהקוקס ניוז. איך ייתכן שמדען נחטף לאור יום באמריקה? אמריקה בידיים טובות. קולונל הרדי, כאן וולף שפיצר מ-NCCBC ניוז, קולונל. האם לא נמצא בכל ה-CIA אדם אחד אשר יכול להציל את המדען? האם תוכל לענות בישירות על השאלה הזו, קולונל? זו שאלה מצוינת. מה התשובה לך? מה התשובה לשאלה? אני רוצה לשאול, רק רגע אחד. אני לא שאלתי עכשיו. סליחה, האם נכונות השמועות שלמרות משקעי העבר אתם תחזירו את הסוכן האגדי שלכם לשירות? הוא ענק, הוא חסון, הוא גמיש, הוא נוקשה. חזהו מתנשא כשני לוחות נחושת מרוקעים. שריריו המסורגים מתרוצצים כארנבות בבעלות. הוא מכונת לחימה מיומנת. השם קים! פטריק קים. היי בובה. היי פט. סלילה, התגעגעת אליי? אני רואה שנשארת עם השנל 5. ואתה נשארת עם הג'וני ווקר. ג'יינסון, סלי. ג'יינסון. תגלי לי משהו לפני שאני נכנס? מה שאני יכולה לגלות לך זה שאם קולונל הרדי קרא לך, המצב לא טוב. לא טוב, אה? לא טוב. אתה חרד להיכנס? סלי, את ואני יודעים שמעולם ולאף מקום לא חרדתי להיכנס. הוא נכנס קולונל הרדי. הרדי. אני כאן, הרדי. קראת לי? אני הזמנתי סוכן חשאי. עכשיו אני רואה מישהו שמסריח מג'וני ווקר. ג'יימסון, קולנל. ג'יימסון. חבל. אתה היית פעם הסוכן הטוב ביותר שלנו ב-CIA. אתה מכיר את הדרך החוצה. תודה. לעזאזל, קורנל. רשימת האנשים שאני ריסקתי בשבילך גדולה יותר מכל החללים בפרל הרבור. תרשה לי.
אתה יודע, קרנל, איך אמא שלי תמיד הייתה אומרת? היושב בחיבוק ידיים, סופו שיפלו לו המכנסיים. לא רע, קים. אני רואה שלא איבדת את מגע הקסם שלך. הפנטגון לא יאהב את מה שאני הולך לעשות. אני מחזיר אותך לשירות. אתה לא תצטער על זה, בוס. מחוץ למשרד מחכה לך קלטת עם כל המידע שאתה תצטרך. בפת, אתה יודע שאני לא טוב בנאומי הספד. שמור על עצמך. אחר הצהריים טובים, פטריקים. מיד בתום קבלת המשימה, קלטת זו תשמיד את עצמה. מייקל סמסון הוא מדען בכיר בתוכנית החלל האמריקנית, שנחטף בידי הקג"ב וכרגע שבוי על ידם. חשוב לדעת מוחזק בבית הכלא הסובייטי באי הקרשים. שים לב רשת תעלות סבוכה מתחת לאדמה מובילה הישר אל תא הכלא בו מוחזק המדען. למשימה תקבל מצפן, את מצלמה, חוט שפגט, גפרורים, כדור ציאניד. בפריס תחכה לך בבר הקוזק המלוכלך סוכנת צרפתייה מיומנת. חשוב צרפתייה מיומנת. צרפתייה מיומנת. צרפתייה מיומנת. חשוב שתדע, לפני צאתך עליך להשלים את אימוניך בקראטה ולימוד השפה הרוסית. הקלטת תשמיד את עצמה בעוד 3, 2, 1. מצוין. הציפור על הענף אינה יודעת שהענף יישבר, משום שהיא סומכת על הכנפיים שלה. קוניצ'יווה. נתחיל עם עמידת היכון הקמקטה. הידיים בקוסנקו. הרגליים באיסוקודאצ'י. האצבעות בקקטו. וכעת, למכה הראשונה, מכת החרב המכונה שוטו אוצ'י. עצור! הצורה היא ריקות, והריקות היא צורה. הכה! טוב. נעבור כעת למכת ההצלפה החדה, אורה מוואשיגרי. עצור! הכל זה כאן ועכשיו. הכה! מצוין. וכעת למכה הסופית. הצ'י נושב בבמבוק. הכה!
מעולה. סיונרה. שלום, וברוכים הבאים לשיעור ראשון בשפה הרוסית. שלום, здравствуйте. Здравствуйте. כן? Да. Да. לא. нет. Нет. מה שלומך? как поживаете? Как поживаете? מה שמך? Ким. Патрик. Ким. נעים להכיר. приятно познакомиться. Приятно познакомиться. ו, и, ל, ו, В. עם, с, С. עד, דו. До. עבודה, Работа. גאווה, На гордость. На работу. с радостью, С работу. с гордостью. Почему? Почему красивая другой, с какой страшной? Красивая. Есть одна, есть одна. Никто не понимает. Молча гибнут снегова. И жду тебя, я жду тебя. תודה. זה היה השיעור הראשון לשפה הרוסית. תודה. ובינתיים, בצידו השני של מסך הברזל, במעבדה הסודית באי הקרשים. Борис Нестеров, איש הקג"ב האכזר סרגי גורניב מחכה לך בחדר 41. Ну, Борис Нестеров, нейролог, Москва еду. Как дела, Борис? ספסיבה סרגי מיכלץ'. נו, מה שלום האמריקני שלנו? הוא מוכן לניתוח. יש לי עוד 2 אלקטרודות לחבר ולשים בטריה, והוא שואל הרבה שאלות. שטאפ! שיגיד תודה שנתנו לו לישון כמו מלצ'ק קטן. החבר סרגי, אני לא בטוח בקשר לניסוי על אמריקני. מעולם לא בוצע ניסוי בהשתלת האי זיכרון על אדם זר בעל עולם נפשי שונה לחלוטין מאנשי אימא רוסיה. חבר בוריס נסטרוב, אני שומע פיקפוק בהחלטות של פרולטריון. אני לא רוצה, אתה רק צריך, נסטרוב, לפתוח קרקפת, להחליף שכל ולסגור קרקפת. אני צריך לשתול זיכרון לטווח ארוך ולא לפגוע בזיכרון לטווח קצר. טווח ארוך וטווח קצר יש רק לקלשניקוב. חבר, בריס, אתה חושב שאני ליצן? נייט. אני לא צריך להזכיר לך כמה אנשים מספרים בדיחות עכשיו בסיביר. דה או לא דה? חבר גורנין, אני יכול להסביר, תן לי קצת זמן. יש לך 60 שניות.
60 שניות על השתלות מוח. מדענים חוקרים כיום האם קיימת אפשרות להשתלת מוח בבני אדם. התומכים ברעיון אף מציינים שהמוח, בניגוד לכבד, הוא איבר ניטרלי עבור מערכת החיסון ואין סכנת דחייה כלפי הגוף החדש. תהליך ההשתלה כולל קירור המוח לנקודה בה נפסקת כל פעילות נוירונלית, וזאת כדי למנוע את מות הנוירונים בזמן השתלת המוח. בשנת 1951 נערך ניסוי שהתברר כמוצלח זמנית, ובו נלקחו תאי זיכרון ממוחו של כלב בולדוג השונא מכוניות דיזל, והושתלו במוחו... מה זה שטויות הזה? לא הבנת שום דבר. אני רוצה לראות תוך 5 שעות את אמריקני אחרי ניתוח. נחדיר תאי זיכרון סובייטי לראשו של אמריקני ונהפוך אותו למרגל, ניחשף לכל סודות גרעין שלהם וננצח במרוץ לחלל. אם רוסיה עומדת להפתיע את קהילת המדע העולמית ואת העולם כולו! Mesdames et messieurs, ladies and gentlemen, גבירותיי ורבותיי, כאן הקברניט שלכם, פסקל שבליה מדבר. בעוד דקות ספורות אנו ננחת בשדה התעופה שארל דה גול בפריז. הטמפרטורה נוחה, גשם מקומי, ציורי. מקווים שתטוסו עמנו שוב, בשמי ובשם צוות הקברניט. Bon voyage, au revoir, tout à l'heure. ובפריז, בבר הקוזק המלוכלך, פוגש פטריק בפעם הראשונה את הסוכנת החשאית. אני כאן, ליד הפסנתר. אל תסתכלי לצדדים, תמשיכי לשיר כרגיל. תיתן סיסמה שזה אתה ולא אחר. מקל רטוב, ואת? נשר עובר. עקבו אחרייך לכאן? בדקתי שהכל נקי, אני לבד. אל תסתכלי עליי, תמשיכי לשיר. כל כך לבד. ניפגש הלילה 11:00. אני אמתין ליד הגשר, כי המשחק שם מלוכלך, אולי תביא אקדח. פגש באי הכרישים, תביאי משהו קטן לאכול. מה תביאי? קרמל, בובו שוקולד. פחות מתחבר לקרמל, יותר שוקולד, כזה בונבוניה. זה המשימה שלנו, אנחנו ממשיכים. אם הבנת אותי, תגידי פרולה. פרולה. מצוין, בוא נזוז. בדיוק כך. כן. הפעולה שלנו תהיה פעולה ימית. אז קחי בחשבון שאנחנו נירטב. אני רואה בתוך הבר אדם מוזר. מה? איפה? על יד הסוכה. אני מסתכל בזווית העין, אני לא רואה. תביט ישר בתוך הבר מצית סיגר. קלטתי אותו, יש שם עוד אחד. מה נעשה? תרדי מהבמה, תמשיכי לשיר ונרד לאט. מסתכל עליי כאילו נראה רוצח טיפוסי. אופס, קלט אותי.
תשחקי נונשלנס. אני אטפל בזה. חבר! גש. חטוף סתירה איומה לפרצוף. עוד אחת. סתירה איומה? בדיוק, זה הדרך. עוד אחת. 2. אלה נבלה. בוא תחטוף פרקייה מהסרטים. ישר למעיים. ועוד אחת. אתה נראה עייף. למה שלא תתפוס כיסא? הנה עוד אחד. נבלה. סנוקרת איומה לעין. בוא תשתה משהו, דגנרט. יפהפייה, נראה לי שמיצינו את המקום הזה. בוא נזוז. ואחרי לילה מפרך, פטריקים והסוכנת החשאית הגיעו למלון יוקרתי. נראה לי שהלילה יהיה שקט מעכשיו. לעזאזל, אני זקוק למשקה. סלו. לחייך. אז מה הביא אישה יפה כמוך להתעסק במזימות בינלאומיות? סכנה. אני חובבת הרפתקאות. אז יש לנו משהו במשותף, כי גם אני חובב הרפתקאות. רק הרפתקאות? לא רק, אני גם אוהב אומנות. בעיקר משיכות מכחול בזה עם הבא. ואת, אילו משיכות את אוהבת? אם אתה מתכוון לציירים, ואני מניחה שאתה אכן מתכוון אליהם, אז אני מעדיפה את ניקולה פוסון, פרנסואה בושה, מרק שאגאל. אני לא חושב שהצגנו את עצמנו באופן רשמי. אני קים. פטריק קים. דומיניק לקרואסון. ומתפקידי לשמור עליך ולהעביר אותך לאי הכרישים בבטחה. קולונל הרדי ציין שתהיה לי הפתעה נעימה, והוא לא שיקר. על פי המבטא שלך את צרפתייה. ואם יורשה לי לציין, את צרפתייה בכל רמ"ח איברייך. זה נכון מה שאומרים עליך. דבר לא נעלם מעיניך מנוסות. גם את נראית לי מנוסה. אוללה. יש לך תעוזה, מסיו קים. יש לי עוד דבר להראות לך. פטריק, הם עלו עלינו? יש לי אקדח חד צדדי. תצמד לקיר. הכל יהיה בסדר. אני מבחין בתשוקה בעינייך, אך ייתכן שאת לא מודעת אליה. אני לא מערבבת עבודה עם תענוגות. אני לעומת זאת הייתי שמח לערבב לך את העם. בונז'ור, רוב סרוויס, רוקפר, קיש לורן, ביף בורגיניון avec חרדל דיז'ון, פטי טרטטן. בון אפטי. איך אומרים אצלכם הפתעה? זה סורפריז. הצרפתית שלך עושה אותי רעב. תרגישי נוח. נעים? פטריק, זה בון. זה magnifique.
סליחה. תני לעזור לך. C'est bien. ובחזרה למרתף העינויים של הקג"ב באי הקרישים. קטרינה אלכסנדרובנה האחות. Доброе утро. אנחנו מוכנים לניתוח החלפת תודעה באמריקני? Да. תבדקי עם פציינט בהכרה. Michael, how do you feel? Shut up! хорошо. ובהכרה. חמצה נותנת? צירקוניום? דימתיל סולפוקסיד. חרשו, נתחיל ניתוח. אני מחפש סאונדטרק זון, אני נוגע. אני פורץ לו למוח, שואב תרבות אמריקאית קלוקלת, ושתל תרבות רוסית נשגבת.
Ну, Борис, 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 איך המרצ'ונדיגה והזעניגה בזה טמפו. בריס, נו, אני מקווה כמו שאומרים, למרות שחולה לא מת, עדיין ניתוח הצליח, דה? רגע, פעם ראשונה שניתוח כזה מבוצע בכל היסטוריה כלל עולמית ורוסית כולה. לא תמיד פעם ראשונה צריך... יאססק! חבר בריס, תעיר אותו. לא, צריך לחכות הוא מתעורר לבד, זה לא... שק! בריס, אתה לא רוצה סוף שבוע בפסיכושקה? דה? או לא דה? רגע. שטש! הוא פוקח עיניים, שש מוחלט, שש מוחלט. מייקל? מייקל? מייקל. How do you feel? хорошо. хорошо, ну ты знаешь, хорошо. הוא אמר хорошо, ну זה ניתוח הצליח. ניתוח הצליח. רגע, סנונית אחת לא מבשרת אביב. מה? רגע, אני אשאל אותו מספר שאלות ואז נראה. Ну, это знаю кардиовыжение, так Николов. Я фанатик не знак, я информатика. Информатика не посчизишь. Ну, полезно макрен. И пошло Ника. И но в рвани дрим, дриша, не заговоришь. Michael, I'll show you pictures and you tell me what you see, okay? борщ. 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 Борщ, говоришь? Амар борщ. Ну, за это ведь лепсию. Амар, רגע. Барбушка. Бабушка. Ну, бабушка. Троцкий. Троцкий. Лада. Лада. Барышников. Барышников. Гагарин. Водка. טוב למאזינים שלנו, אנחנו שמחים לארח כאן בפעם הראשונה את הסופר המהולל שספריו מובילים בתחום המתח והריגול, שהוכיח את מהימנותו בכל רזי המאבק הבין גושי, אשר ספריו הופכים לרבי מחר בן לילה. ערב טוב לך ברט וייטפורד. ויטפורד, ערב טוב. אני רוצה להקריא תיאור. משכיל, יוגיסט, גמיש, חזק, זריז, נבון, שלב. כל אלה הם לא אתה. זהו פטריקים, גיבור ספריך. ואני רוצה לשאול כאן, האם משהו מכל זה קיים גם בך?
פטריקים הוא המפגש שלי עם הילד שאני תמיד שנאתי. הוא הגבר שתמיד ברחתי ממנו, והוא האבא שמעולם לא היה לי. פטריקים הוא אני, הוא את, והוא אנחנו. פטריקים הוא פטריקים. במובן הזה, כלומר. מעניין. ידיים מסוכסות, שרירים מסורגים, מתרוצצים קרנבות מבוהלות. אפשר לדעת מהיכן שאבת את התיאורי גוף הללו? זו שאלה מאוד מאוד ישירה, כי פטריק, הדימוי של הארנבות כמעט הגיע אליי, כמעט קיפץ אליי, ואני נאלצתי לציית לדימוי הזה בכתיבה, בפעולה. בשבילי הפעולה היא כתיבה, הכתיבה היא פעולה, והארנבות הם הפחדים שלי כאדם, כיוצר, הם הפחדים שלי שמתרבים, הם מתרבים ומפגישים אותי עם דמות הגיבור. 300 ספרים, 4,000 עותקים מכל ספר. יש שמועות הטוענות שכתבת ספרים ממש בן לילה. זה נכון? מדהים. אפשר לכתוב ספרות איכותית בן לילה? כי יש כאלה שיכנו אותה ספרות זולה. רגע, בואי, אני עושה נקודה פה, כי מה זה זול? מה זה יקר? לילה הוא לילה, לא משנה מי אתה. אני רואה שהבאת לנו את אחד מספריך. כן, הבאתי, אפשר לקרוא לזה רגע מהספר, שפה הספר נקרא פטריקים מיג 25 אינו עונה. נכתב בקדחת כמעט של מרוץ אחרי השד יודע מה, והוא המפגש של קים עם האישה. מפגש טעון, מפגש ישיר, מפגש שיש שיגידו הפחד של להיפגש היום פוגש את האומץ שהיה פעם. עמוק בתת הכרתה הייתה נטשה רעבה. נטשה הייתה מכונת מין השואפת לפעול. מכונת מין שהדלק במיכלה מלא, אך חסרה רק האצבע שתלחץ על כפתור ההפעלה. ופטריקים החליט לנדב את אצבעו למען אישה זו. ואני לא רוצה להוסיף. אני חייבת להגיד לך שאני בתור אישה מרגישה לא נוח עם המשפט הזה. איך אתה בתור גבר, בוגר, אחרי 30 שנה כמעט שכתבת את הספרים האלה, חש כלפי המשפט הזה? לא. האם אתה יכול לעמוד ניחוחו אני מול חוכה. המשפט ולהביט לו בעיניים? אני רוצה לבקש ממך זווית הסתכלות קצת אחרת. קים, פטריקים, הוא קורבן של החברה. קים, אני ניסיתי להניח את קים בצד. אני אמרתי, די עם פטריקים. אני רציתי להמשיך הלאה בחיים שלי. אני רציתי להתקדם למחוזות חדשים, יצירה חדשה. אבל אני התקלתי בעשרות על עשרות של מכתבים שהגיעו אליי בדרך לא דרך, שמבקשים ממני, אל תיקח אותו. תחזיר את קים, תחזור לקים, תביא קים. אז אני רוצה לשאול אותך בתור אישה. את רוצה שפטריקים יחזור? פטריקים ודומיניק במרוץ נגד הזמן. האם יצליחו להציל את האמריקנים מעבר
למנהרות התת-קרקעיות. דומיניק, זאת הדרך, בואי אחריי. שמעתי משהו. זה פטרול של הקג"ב. הוא הולך להזיק עזרה. חסן את הפטריק. עוד שימור ראוי! נפסל. קדימה. יש פה סולם. דומיניק? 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 איפה הדומיניק? דומיניק, עני לי. אני כאן. מצאתי סולם. נכון, זה סולם. אחרייך. הגענו למעלית בגרסה סובייטית ישנה. עלינו. הגענו לדלת. Бабушка, да! הגדילה! אפשר להצטרף למסיבה שלכם? האם יצליח פטריקים להביס את גורנין היום? פטריקים, סוכן CIA מהולל. כגדילה, קים. כסכסה. שעה לשלומי, למדתי רוסית לפני כמה ימים. זה סרגי גורנין, סוכן הקג"ב האכזר. הוא עינה את ההורים שלי והשאיר אותי יתומה. חסל אותו פטריק! מי פרישלי זברט אמריקנסקה ואוצ'ונובה? אמרתי לו שבאנו לקחת את המדען האמריקני. פטריק, תגיד עוד משהו ברוסית. הרוסית שלך דוחה אותי ומרגיזה. אני אעשה ממך פירושקיקים ויאכל אותך ביונק. זהירות! זהירות, יש לו קלשניקוב! פספסת. דגנרט? מה? איך קראת לי? דגנרט? קבל את זה, קים! קבל את זה! קבל את זה! קים! איפה אתה קים? קים! קים! תפסתי ברבי שלך, קים! עוד רגע אני עושה ממנה ברביקיו. אני כאן, גורנין. אל תפגע בה. כוון את האש אליי. נראה שמצאנו עקב חילס של קים. קבל את זה! סילנס! זאת לא חשבת שיהיה לי סכין בגרב? עכשיו זאת נקמה על ההורים שלי. יש סכין! עכשיו קבל סנוקרת עגונה בביצים! חסל אותו נסיך! לעולם לא תנצח אותי, קים! אתם מבינים? האי כולו נראה פסטורלי עם צפצופי ציפורים, אבל בעצם הוא ממולכד בידי הפצצה שתפעל בעוד 10 שניות. בדיוק. פטריק, הוא הפעיל פצצה! חייבים לברוח מכאן! את תברחי עם המדען, אני אטפל בזה. הצ'י נושב בבמבוק. קוסימודו! שו! היה! אאו! בעצמות שלי! לא ניפגש בגיהנום! להתראות.
ובחדר הנשפים בבית הלבן, אחרי ברכת הנשיא על סיום המבצע המזהיר והחזרת המדען האמריקני הביתה. זהו רגע של שמחה מהולה בעצב. אני רוצה לומר מספר מילים לזכרו של פטריק קים, סוכן הריגול הטוב ביותר שידע ה-CIA. מעולם לא אמרתי לך תודה. היית סוכן מעולה. זו עובדה. כן, היית מכור לטיפה המרה. או קים. לא היה עוד כמוך סוכן מדהים. סלי. הריעו הידד לפטריק, כי פטריק הוא כל יכול, הוא גם חכם וגם אמיץ, אפילו עם אלכוהול. ג'יימסון, קרנל. ג'יימסון. פטריק! הספדתם אותי מהר מדי, קרנל. פטריקי, אתה חי! אני חי יותר מתמיד, הרדי. אבל איך? סלילה. אני איבדתי למוות ישר בעיניים, והוא השפיל מבטו. אתה כמו אשתי לשעבר. אי אפשר להיפטר ממך. סלי. עכשיו הרווחת את הג'יימסון שלך. תמזגו לו כוסית. מוזיקה! הריעו הידד לפטריק, כי פטריק הוא כל יכול, הוא גם חכם וגם אמיץ, אפילו עם אלכוהול, אני אוהבת רק את קים, וזה למרות הניקוטין, בגלל השרירים אותי הוא מדהים. חוקים. תבוא ותיקח ואותי גם תרים. לה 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 לה. הריעו הידד לפטריק, כפיים! פטריק הוא כל יכול, הוא גם חכם וגם אמיץ אפילו עם אלכוהול, הריעו הידד לפטריק. כי פטריק הוא כל יכול. רבה!
ספיישל ההגברה שלנו, דניאל סלבובסקי. למפיקה, פצצת הדינמיט שלנו, דניאלה שנהב. לנדיה קוצ'ר. נועם רובינשטיין. רון גבאי. נועה בקר. ואחרון חביב לשחר מרום. הוא מתבייש לעלות, אבל הוא יעלה. זה הסופר הירו האמיתי שלנו, שבגלל מוחו הקודח אנחנו פה בכלל, כי הוא הגה את כל הרעיון הזה.